אז אנחנו צוללים למצוות הקידוש, שהיא תפתח לנו את העיסוק שלנו במצוות העשה של השבת. כידוע, בשבת יש ריבוי עיסוק במצוות, הרבה מצוות לא תעשה, הרבה איסורים. במקביל לזה יש לא מעט מצוות תעשה. הבחירה שלנו לצלול בקידוש, כדי, כמו שתכף נראה, היא באמת משקפת את הדין הדאורייתא אולי הראשון, שפותח לנו את מצוות העשה שקיימות בשבת. הגמרא בפסחים מדברת על זה שיש חובת קידוש גם ביום וגם בלילה, ודרך חובת הקידוש היא דרך היין, זוכרו על היין. הדבר נלמד שפשט העניין שהקידוש נעשה בלילה נובע מזה שהתחלת הקדושה הוא זמן שאדם בא לקדש, אדם בא לקדש בלילה, זה מחד. מצד שני הפסוק מפרש שוודאי שמדובר על היום, כתוב זכור את יום השבת, ולכן נראה שהיום הוא הדבר המתבקש כפי פשוט הפסוק. מסקנת הגמרא, גם בלילה גם ביום. בלילה מתחילת כניסת הקדושה, שאדם בא ומקדש את השבת, ביום בהגדרה נוספת של פשוט הפסוק שדווקא על היום. הגמרא בשבועות מרחיבה את הדבר, ותכף נראה שהיא מאוד מאוד משמעותית, כי היא מתייחסת לקידוש או מרחיבה את עניין הקידוש גם למי מחויב בקידוש. כדתניא זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו, מה שאין יכול הפה לדבר, מה שאין האוזן יכול לשמוע, בשלמה אתם בדיבור אחד נאמרו, כדרב עדה בר אהבה. דאמר רב עדה בר אהבה, נשים חייבות בקידוש היום דבר תורה. דאמר קרא זכור ושמור, כל שישנו בשמירה ישנו בזכירה, ועל עינה שהועיל והתניעו בשמירה התניעונה מבזכירה. יש פה עיסוק במי מחויב בקידוש. עולה שנשים מחויבות, על אף שזאת מצוות עשה שהזמן גרמה, תלויה בזמן, נשים מחויבות בקידוש, משום שמחויבות גם בשמירה, בגלל ששמור וזכור נאמרו בדיבור אחד. ממילא זה יוצא נקודת החיוב, עולה שבעצם יש חובה מדאורייתא ששווה בין שמירה בין זכירה, ו הביטוי של חובת הזכירה היא על ידי הקידוש. התוספות מדייק על זה, על מה שראינו עכשיו בשבועות דף כף עמוד ב', נשים חייבות בקידוש דבר תורה, משמע דקידוש דאורייתא. עכשיו, אם שמירה היא דין דאורייתא, גם זכירה היא דין דאורייתא, יוצא שקידוש הוא דין דאורייתא. וכן משמע בעתיה, ברש משמיתו, במסכת ברכות, ברש נזיר וכו'. בסוף דבריו אומר, ויש לומר דקידוש ודאי מדאורייתא, אבל על היין אינו אלא מדרבנן. בהרבה פסחים זוכרו על היין, אסמכת בעלמין. אינם אפילו דרשה גמורה, עד מבריך צריך שאיתו מיינו מדרבנן. בעצם התוספות יוצר פה פיצול, והפיצול הזה תכף נראה מקובל גם ברמב"ם, מקובל גם בחינוך, שיש לנו חובת קידוש. האדם מצווה לקדש את היום. איך האדם מקדש? עוד מעט נראה. הגמרא מזכירה לנו יין. אממה, חובת הקידוש של היין היא לא חובה מדאורייתא, היא חובה מדרבנן. זה מה שמדייק התוספות, וככה הדברים באמת נראים גם ברמב״ם, ולכן כל חובת הקידוש ביין כפי שהופיע בגמרא זה דין דרבנן. יוצא שגם אדם שאין לו יין חייב לקדש. תכף נראה איך הקידוש הזה בא לידי ביטוי. כך פוסק גם הרמב״ם בפרק כ"ט הלכה א', מצוות עשה מן התורה לקדש את יום השבת. פה הנקודה החשובה, שהוא מדייק לנו בדברים. הקידוש נעשה על ידי אמירת הקידוש, ולא רק על ידי הקידוש על היין, שנאמר, זכור את יום השבת לקדשו, כלומר, זוכרו זכירת שבח וקידוש, וצריך לזוכרו בכניסתו ויציאתו, בכניסתו בקידוש היום, ציאתו בהבדלה. דבר מאוד חשוב שהרמב"ם מדייק, הבדלה נלמדת מקידוש, עוד נעסוק בדין ההבדלה כעומדת מצד עצמה, אבל יש השוואה בין קידוש להבדלה, גם מכורה בשאלת התוקף. כמו שהקידוש הוא להבדיל את שבת מששת הימים, כן, ההבדלה, כשמה כן היא, באה להבדיל מהיום השביעי לששת ימי המעשה שבאים אחריה. ולכן ההשוואה ביניהם היא השוואה מאוד חשובה. מוסיף הרמב"ם בהלכה ו', דברי סופרים לקדש על היין ולהבדיל על היין, ואף על פי שהבדיל בתפילה צריך להבדיל על הכוס וכו'. תכף נדבר על הבדלה בתפילה, אבל פשטות השימוש שלנו ביין לקידוש הוא דין דרבנן, שדרכו אנחנו מקיימים את דין הדאורייתא שעיקרו בדברים. כך מופיע גם בהלכה י"ד, יש לו לאדם לקדש על הכוס ערב שבת מבעוד יום, ואף על פי שלא נכנסה שבת וכן מבדיל על הכוס מבעוד יום, שמצוות זכירה לאומרם בין בשעת כניסתו ויציאתו, קודם לשעה זו ואפילו במעט. תכף נדבר על עניין הזמן קצת יותר בהרחבה, אבל מה שנראה שקידוש
זה החובה של האדם לקדש את השבת. יש לי את היום המתקדש, שגורם לאדם לקדושה של היום, לאיסורים של היום, לעצם מהות היום, אבל יש לי גם חובת קידוש שהיא בעצם כחובה שעומדת על האדם עצמו. זה חובה לבוא ולקדש הקידוש בפשטותו ובדברים. החינוך מסביר למה מופיע דווקא יין. נתחייבנו לעשות המעשה עם יין, שטבע האדם התעורר בו הרבה שסועד ומשמח, וכבר אמרתי כי לפי התעוררות האדם ומעשה, הוא התפעל את הדברים אל העולם. הגדרה מאוד יפה. הצורך ביין זה חלק מעצם הגדרת הקידוש. אם הגדרנו שהקידוש הוא שייך לאדם, האדם הוא מקדש, יש פה תנועה שהיא מעבר לטבע, מעבר לרבונו של עולם, אלא מעבר לא מעל, מעבר מחוץ. בהקשר הזה, האדם צריך מחוץ לרבונו של עולם לבוא ולקדש, לעשות גם מצד עצמו לקידוש השבת, לכן ממילא יעשה את זה ביין. יין זה הדרך של האדם, זה שמחת האדם, וזה הדבר מתייחד, ולכן הגמרות, כמו שראינו קודם, באמת עסוקות בזה, שהקידוש נעשה על ידי יין. אומר הביאור הלכה, באמת מחלק את הדברים, ומראה לנו שיש פה מחלוקת שהיא לא חד משמעית, כמו שהצגנו את זה עכשיו. נבאר במקצת מצוות הקידוש, ביאור הלכה סימן ריש עין א', עיקר מצוות הקידוש, דהיינו קידוש היום הוא מצוות עשה דאורייתא לכל הפוסקים, ממה דכתיב זכור את יום השבת לקדשו. אבל הרמב״ם כתב, דמצוות עשה נוכל לקיים בזכירת שבחו של יום וקידושו בלבד. ומה שקדשים על הכוס הוא רק מדברי סופרים. שיטת הרמב״ם ראינו אותה קודם, בפשטות גם שיטת אוספות. שיש פיצול, קידוש הוא קידוש בדברים, קידוש של היין הוא דין דרבנן. אבל בחידושי רבי עקיבא העגל, בשיטה השנייה שמופיעה בביאור הלכה, שהביא מדברי הר"ן דסוגיה דנר חנוכה ונר ביתו, מוכח דסביר עלי, דקידוש על היין או על הפת, דאורייתא. לא חד משמעי. שיטת התוספות ושיטת הרמב"ם, שיטה אחת. יש כאלה שבאמת מבינים, שכמו שעולה מדברי הר"ן, וכן הביא מדברי הראש וכולי, שגם הקידוש על היין הוא דין דאורייתא. זה לא רק הקידוש, יש קידוש בדברים, יש קידוש על היין, אלא הוא, הקידוש על היין הוא מקיים דין דאורייתא, ואז זה באמת שאלה, אם אדם אין לו יין, אז עד כמה צריך להתאמץ, עד כמה צריך לעמול בשביל זה, מה יהיו החלופות ליין, ונעסוק בזה בהמשך הדברים. שיטה שלישית, דברי רבנו יונה, שם בקידוש גמור יוצא מצוות עשה דאורייתא, אפילו שלא במקום סעודה, יוצא ששיטת רבנו יונה ממש הופך את היין לאיזשהו, אפילו לא אולי דין דרבנן, אלא דרך שבה אנחנו באים להתקדמים. כן. כן. שיטה ראשונה, מה שראינו ברמב״ם ובתוספות, וכך גם מציין לנו הביאור הלכה, היא שיש לי קידוש, הקידוש הוא בדברים, אתה אומר ויחולו, קיימת מצוות קידוש. תכף נדבר על זה בתוך התפילה. קידוש, לכאורה האדם שאומר ויחולו בתפילה, זה כבר הקידוש בדברים, נכון? יש לי, והקידוש על העין זה דין דרבנן. למה יין? אז ראינו את החינוך שמדבר על שמחת האדם. האדם ששמח אז הוא מקדש על היין. זה חלק מההתעוררות הזאת. אפשרות שנייה, שקידוש על היין הוא דין דאורייתא. זה לא פיצול, זה לא קידוש בדברים, קידוש על היין דין דרבנן, אלא קידוש על היין דין דאורייתא, כך עולה מהר"ן והראש. בסדר? שיטה שלישית שעולה, שעיקר הקידוש הוא קידוש בדברים, ושאלת היין יכול להיות שהיא אפילו לא דין דרבנן. רק דרך ראויה. בסדר? כך בעצם עולה. אומר לנו רב עובדיה, בשו"ת יביע עומר חלק ד' אורחיים סימן כ"ה, בתשובה ביבי אומר חלק א', דמין התורה יוצאים לידי חובת קידוש בתפילה ותמו האחרונים מפסחים שצריך להזכיר מצרים בקידוש ובתפילה אין הזכרת יציאת מצרים. רגע, יש לי בעיה. אתה אמרת קידוש הוא קידוש בדברים, לפחות לשיטת התוספות זה הרמב״ם. ואנחנו מזכירים בקידוש את יציאת מצרים כי זה חלק מהקידוש. בתפילה אין חלק מיציאת מצרים, אז איך אתה יוצא? איך אפשר לצאת? נראה לעניות דעתי, לפי ירות הדבש, דמה שייכות ליציאת מצרים להזכירה בשבת, שידוע שבכל יום מימי השבוע משמש אחד משבעה כוכבי הלכת, ובשבת משמש כוכב שבתאי, וזה מזל מורה על שיממון, ולכן היה ראוי שלא להתענק ביום זה ולהיות משומם. אבל להיות וישראל למעלה מן המזל, לכן חוב עלינו אדרבה להתענק ולשמוח ביום זה. והאות הזה שאנו למעלה מן המזל הוא נס יציאת מצרים. הסבר פה מאוד מעניין, שכנראה ההזכור של יציאת מצרים כחלק מהקידוש, הוא לא חלק אינטגרלי מהגדרת הקידוש של היום השביעי, כמו שמופיע בספר בראשית, כמו שמופיע בויחולו, אלא הוא תוצר של הייחודיות של עם ישראל שמקיים את למעלה מהטבע בזה שהוא מקיים את השבת. וזה ככה באמת הסבר שתכף נראה, הוא ישרת אותנו גם בשאלת קידוש בתפילה. דבר נוסף שעולה מתוך דברי הרב עובדיה החשובים, קידוש על העין ביום טוב הוא מדרבנן.
למה? הוא כבר הזכיר בתפילה. ובתפילה יצא ידי חובה. ממילא מה שהזכרנו עד עכשיו, היה זה את השיטות השונות לקידוש, האם אדם יכול או צריך לקדש על היין, ודווקא בזה מתקיימת מצוות דאורייתא או מצוות דרבנן, האם אדם יוצא ידי חובה של קידוש בתפילה. אומר השולחן ערוך, בסימן ראשין א', סעיף ב', נשים חייבות בקידוש, אף על פי שהוא מצוות עשה שהזמן גרמה, כמו שראינו פשט דברי הגמרא, משום דאיתקש זכור לשמור, והננשי, הואיל ואיתנו בשמירה, איתנו בזכירה, ומוציאות את האנשים, הואיל וחייבות מן התורה כמותם. כך נראה, למה יישא, כך מופיע בשולחן ערוך, הדבר הזה יש לו נפקמינה מאוד חשובה, עוד רגע נדבר עליה. שבעצם נשים חייבות כמו גברים לגמרי, יוצא שגם נשים אולי יכולות להוציא גברים. אומר המגן אברהם, נראה לי דמדאורייתא בקידוש, אמרי בתפילה, סגי, אדם שהתפלל, לא צריך כבר לקדש. לפחות מדאורייתא הוא יצא, קידוש על היין, אז אולי רק מדין דרבנן, אבל מדין חובת קידוש הוא יצא, והרי זכר באותו מקום. אומר על זה המשנה ברורה בסעיף קטן ב', כתב המגן אברהם, לפי זה, דמדאורייתא בקידוש אומר בתפילה, סגי, לכאורה מספיק. והרי זכר את אותו יום, וקידוש במקום סעודה זה רק מדרבנן. שאלת הקידוש על היין, וקידוש במקום סעודה זה רק דין דרבנן. ממשיך ואומר. ודקטן שהגיע לחינוך יכול לפי זה להוציא אפילו גדול בקידוש עם הגדול להתפלל כבר. שאלה מאוד מעניינת, ופה עוסק בזה המשנה ברורה. מה קורה אם, תן דוגמה מהמציאות, האבא יצא למילואים, לא נמצא בשבת, יש אמא וילדים שהם אינם בני מצווה. אם הגדרנו, או אם כבר האדם יצא ידי חובת קידוש כבר בתפילה, אז רק דין דרבנן, יכול להיות שממילא הוא יכול לבוא ולהוציא אותה. אבל אם הם לא יתפללו... האמא? היא יכולה אבל להתפלל. אם היא התפללה... כן? אם היא התפללה... זה אבא מן של המשנה ברורה. אם היא התפללה, דין קידוש דאורייתא יצא? הדבר הזה יש לו נפקמינה במקום נוסף. הרבה פעמים בר מצווה בשבת, ונוהגים לכבד את הילד בר מצווה לעשות קידוש, או לצורך העניין בשבת בר מצווה. אבל לצורך העניין, יום הבר מצווה הוא שבת עצמה. זה יוצא שהוא לא, שהוא עדיין לא. שהוא עדיין לא בר מצווה. זאת אומרת שבקידוש בלילה, אם אנחנו מבינים שקידוש הלילה הוא קידוש מדאורייתא, הוא לא יכול להוציא ידי חובה, אנשים מבוגרים. נכון? עכשיו, במקרים האלה, או כמו שתיארנו קודם, ברור שעדיף שהאימא תעשה קידוש מאשר שהילד יעשה קידוש. כי האימא מחויבת מדאורייתא יכולה להוציא, מי שמחויב יכול להוציא. הילד לא מחויב מדאורייתא, רק אולי מדין רבנן של דין חינוך או משהו כזה, כן. ואז, כן, נכון, זה מה שמביא המשנה ברורה. לא, הילד בכל מקרה הם יכולים להוציא ידי חובה, בסדר? רק זה, רק בדין חינוך. עכשיו, זה האבא אמינא של המשנה ברורה, המשנה ברורה דוחה את זה. אולם יש לפקפק בזה הרבה, שימו לב, המשנה ברורה דוחה את זה. זה מצוות צריכות כוונה לצאת בעשיית המצווה ומסתומה. אין מדרך העולם לכוון לצאת המצוות עשה דזכור בתפילה, כיוון שיש לו יין או פת, ויכול לקדש עליהן אחר כך בברכה כדין, וטוב יותר שיצא אז המצוות עשה דאורייתא משיצא עתה, ובלוקוס. ושלום במקום סעודה, ועוד כמה טעמים אחרים יש לפקפק בזה, כמו שבהרתי, על כן יש למנוע מלצאת ידי קידוש על ידי קטן. אומר המשנה ברורה בצורה מפורשת, עדיף שהקטן לא יעשה את הקידוש. עכשיו, על הדרך הוא כבר מסביר לנו דין נוסף, הוא בעצם בא ואומר, כאשר אתה אומר ויחולו בתפילה, אל תכוון, תכוון לצאת בקידוש על היין, זה הרי פשט גמרא שזה הדבר המשובח ביותר. כך תקיים גם את המצווה דאורייתא, גם את המצווה דרבנן כאחד, נכון? ולכן מה שעולה פה זה איזושהי תמונה מאוד מאוד חשובה שמשתקפת דרך דברי המשנה ברורה שיש משמעות לזה שזה מצווה דאורייתא גם בשאלה מי יוציא ידי חובה כי במקרה שאבא לא נמצא בבית האמא היא זאת שמחויבת במצווה דאורייתא ויותר מזה עדיף שהקטן לא יעשה את זה כי גם אם יצא מדאורייתא לא בטוח שאנחנו רוצים לסמוך על הנקודה הזו ממילא מה שעולה שבפשטות כל מי שמחויב יכול להוציא. אומר על זה הטס, וזה דבר חשוב, שלכאורה הוא מוציאות את האנשים, כי הרי הן מחויבות, הוא פסק השולחן ערוך כבהג, דרי נשים מוציאות האנשים במקרה מגילה, אף על גב שהן חייבות במקרה מגילה, ולא דמי לכאן, דמי מקרה מגילה יש דעות נשים לברך על מקרה מגילה, אלא נשמע מגילה כמו שכתב הבית יוסף, בוודאי לא נכון שלכתחיל להוציאו נשים, מה שאין כן כאן, הכל מודיעים שאין חילוק כלל בין אנשים לנשים. מצוות קידוש ודאי אין הבדל, ולכן נשים גם יכולות להוציא גברים,
במקרה הצורך כזה או אחר, או במצב כזה, בכל מיני מצבים, ולכן אין בזה בעיה, כי כל מי שמחויב ממילא, הוא יכול להוציא ידי חובה, בשונה משאלת הקטנים, שבאמת זאת הסוגיה שלנו. עד כמה קטנים הם באמת מחויבים או לא מחויבים, או עד כמה נקודת החיוב פה היא דאורייתא או דרבנן, וגם בה יש מה לבוא ולדון. לשאלת זמן הקידוש, וזה פותח לנו באמת את ה... גם קצת את הציר המחשבתי למה שהזכרנו קודם, שמצוות הקידוש היא מצווה של האדם. האדם בא ומקדש את היום, אומר רבך, סימן תף עין בית, אבל לא יוכל קודם שתחשק, כך כתב הראש בשם רבי יעקב, וכוונתם להתחלת הסעודה בפסח אינה אלא בלילה. אבל גמר סעודה בערבי שבתות וימים טובים, צריך שתהיה בלילה. דעיקר החיוב של הסעודה נדרש דתלתה היום, דחד אורתה, ואם כן אינו יוצא חיוב סעודה וכו'. ואז ממשיך בא ואומר, דשני קידוש דקאי על שבת, ויכול להוסיף על קדושתו, מה שאין כן באכילה שצריכה להיות בלילה. רגע, קידוש יכול להיות לפני כניסת השבת, או לא יכול להיות לפני כניסת השבת? אני, מציאות שעברנו לשעון קיץ, הרבה מאוד משפחות עם ילדים קטנים, מכניסים שבת מוקדם. קידשו מאוד מוקדם, הם יצאו ידי חובת קידוש או לא? יוצרים פה הפרדה מאוד חשובה, והיא תשמש אותנו גם שנעסוק בשאלת סעודות השבת. יש הבדל בין סעודת שבת לקידוש. קידוש יכול לעשות גם קודם כניסת השבת. סעודה אומר הבך, לא בטוח. כי סעודה תלוי שלוש סעודות ביום. אני צריך שהסעודה תהיה ביום עצמו, היום מתחיל מהלילה. לכן סעודה שנגמרה קודם צאת הכוכבים היא לא סעודה ביום. אדם לא קיים בזה מצוות סעודת שבת. אבל קידוש, הוא יכול לקדש מני קודם, אין בזה בעיה. כך מופיע גם במשנה ברורה, ולאכול, אתם דקיוון דקיבל עליו שבת והוסיף ניחול על הקודש, נחשב כשבת לעניין זה, דיכול לקדש ולאכול מיד. הקידוש, עצם נקודת הקידוש, קדושת האדם בא ומקדש, ולכן ודאי שהאדם יכול לקדש, אפילו שהיום עדיין לא התקדש, עדיין לא מדובר על לילה, בשונה משאלת הסעודה, ונעסוק בשאלת הסעודה כעומד מצד עצמה. בסדר? אז עד כאן בעצם השאלה, מתי אפשר לבוא ולקדש? אפשר לבוא ולקדש מהרגע שמקבל עליו את השבת, ודאי שמתי שאפשר, ונעסוק גם בזה. מהו הקידוש המחויב? וזה גם... כבר עסקנו בשאלה הזאת קודם, בשאלה מאיפה לומדים, האם יש קידוש ביום, קידוש בלילה, מסקנה הייתה יש גם בלילה וגם ביום. הגמרא בפסחים, דף קופי עמוד א', הייתי בכבוד יום לכבוד לילה, כבוד יום קודם. ואם אינו אלו פוס אחד אומר עליו קידוש היום, פני שקידוש היום קודם לכבוד, לכבוד יום וכבוד לילה. ואיתה לשב כיד מחר, ולעבד ביתה, תאמר לי חביבה מצווה בשתה. יש שאלה, יש לאדם כוס. מתי? בלילה או ביום? יש פה את היסודות שאמרנו אותם קודם. בלילה האדם על הכוס, מה מרוויח? גם את חובת קידוש מדאורייתא, למרות שיש קידוש בדברים, הוא גם מקיים מצוות קידוש בלילה, נכון? ביום כתוב על היום, נכון? פשט הפסוק מדבר על היום. עכשיו, מסקנת הגמרא שאם יש לו כוס, ממילא חביבה מצווה בשעתה, ולכן עדיף שהכוס תעשה בלילה. אמר בתנחום בירושלמי, פרק ז' הלכה ה', אמר בי תנחום בר יהודה, כבוד יום קודם לכבוד לילה, קדושת הלילה קודמת לקדושת היום. איזהו כבוד היום? רבי יוסף בשם רבי יעקב בר אחא, ורבי אלעזר בר יוסף בשם רב בורא פרי הגפן. נראה בירושלמי שיש פיצול בין הכבוד לבין הקידוש. כבוד יום קודם לכבוד לילה, הביטוי של כבוד כנראה הוא בסעודות השבת, ונעסוק בזה, אבל קדושת הלילה קודמת לקדושת היום. קדושת לילה קודמת לקדושת היום שהיא באה לידי ביטוי בעצם הקידוש. ולכן אדם שיש לו כוס יין, עדיף את הכוס יין בלילה. אומר בשיבולי הלקט, בסימן פי ד' תניא כבוד יום וכבוד לילה, כבוד יום קודם לכבוד לילה, ודווקא לשאר צורכי סעודה. אבל אם אין לו כוס אחת, לקידוש כבוד לילה קודם לכבוד יום, כדי תניא זכור זוכרו על היין בכניסתו, אין לי אלא בלילה, ביום עיניים תלמוד לומר את יום. יוצא שהקידוש על היין בלילה הוא החובה היותר גדולה, ולכן הוא קודם, אם לאדם יש יין בצמצום, עדיף שיקדש בלילה מאשר שיקדש ביום על היין. מי ששכח לקדש בלילה, אז כידוע, כמו שראינו גם קודם, עיקר ענייני הקידוש נמצאים בגמרא בפסחים, ששם עוסקים בכלל בענייני הקידוש, אמר רב אומרת הגמרא קופזיין עמוד א', הלכתה טעם מקדש וטעם מבדיל. ומי שלא קידש בערב שבת, מקדש והולך כל היום כולו עד למוצאי שבת. יש חובת קידוש על האדם, ואם אדם שכח ולא קידש בלילה, ממשיך ומקדש עד מוצאי שבת. אבל, אומר האורחות חיים דבר חשוב,
כתב בעל תוספות, אבל אין אומרים ויחולו, ויחולו שייך ללילה, אז היה גמר המלאכה ביום, לא רלוונטי ויחולו. ולכן איך יקיים את הקידוש? בפשטות, בנוסח, תכף נראה את הנוסח, בנוסח שהוא קורא פרי הגפן. מקור הנוסח של הקידוש היום, כמו שראינו, הקידוש בלילה בנוי משלושה חלקים. חלק אחד הוא עניין ויחולו, שאנחנו בזה מקיימים את הקידוש מדאורייתא, את הקידוש בדברים. חלק שני הוא זכר ליציאת מצרים, כמו שראינו קודם, גם מופיע בגמרא וגם מופיע בפוסקים. חלק שלישי הוא בורא פרי הגפן, הקידוש על היין. אלו שלושת החלקים שנמצאים בקידוש הלילה והזכרנו אותם קודם. מהו קידוש היום? איך בא לידי ביטוי קידוש היום? הגמרא בפסחים מצטטת את הסיפור, ביום מים מברך, אמר רב יהודה בורא פרי הגפן, רב אשי כללי מחוזה, אמרו להם, לקדש לן, מר קידוש הרבה, אבולי, סבר, מה אם יהיו קידוש הרבה? אמר, מכדי כל הברכות כולן, בורא פרי הגפן, אמרי ברישה. אמר בורא פרי הגפן, ואגיד בי, חזה להו סבא דגחין ושעתה, קרי ענף שיהיה חכם אינם בראשו. מהו קידוש היום בפשטות? בורא פרי הגפן. וזה, לכאורה, מספיק כדי לקדש את היום. מאיר על זה המשנה ברורה, אבל יש נוהגים מפתוח מתחילה ושמרו בני ישראל, או זכור את יום השבת ויקדשהו, ויש מהמון שפותחים מעל כן, ושלא קדינו. דקול פסוקה דלא פסקי משה, אלא לא פסקינה. אמירה מאוד חשובה, יש אנשים שאת הקידוש מתחילים ועל כן, אומר, לא, כך לא נהגנו, אנחנו אומרים פסוקים שלמים שמשה תיקן לנו, ולא דברים אחרים, ולכן נכון להתחיל בתחילת הפסוקים, ולכן אנחנו באמת מתחילים את קידוש היום, אם זה מהפסוקים משהיה של אם תשימי שבת רגליך, ואם זה אלו שנהגו דווקא את פסוקי התורה ושמרו בני ישראל את השבת, זה מה שהופך להיות קידוש היום, שעיקרו הוא בורא פרי הגפן שנמצא בסוף. מי הם מחויבים? הזכרנו קודם את דברי הגמרא, שנשים מחויבות בקידוש, גם הם, כך נראה עכשיו את הגמרא בברכות, שהוזכרה גם קודם, הרעבה דבר רעבה, נשים חייבות בקידוש היום דבר תורה, אמי, מצוות עשה של זמן גרמה, ובכל מצוות עשה של זמן גרמה נשים פטורות, אמר רבה היא מדרבנן. אמר לרבה, והדבר תורה כמה? ועוד, כל מצוות עשה נתחווה היא מדרבנן, אלא אמר רבה, אמר קרא זכור ושמור, כל שישנו בשמירה ישנו בזכירה, ונינה שהועיל ויתנו בשמירה, יתנו בזכירה. יש אבא אמינה לבוא ולהגיד שאולי נשים כל חובתם בקידוש היא חובה מדרבנן, מסקנה, כמו שראינו קודם בגמרא, שמי שהתחייב בשמירה מחויב אף בזכירה. וכך מופיע בכל בו, וכך נפסק בשולחן ערוך, נשים חייבות בקידוש אף על פי שהוא מצוות עשה שהזמן גרמה. משום דאיתקש זכור לשמור, ועלינה שהואיל ויתנו בשמירה, יתנו בזכירה. אם נמשיך את הדינים של קודם, ראינו עוד עכשיו את קידוש היום ואת קידוש הלילה, את חובת קידוש הלילה שבו בא לידי ביטוי לא רק הקידוש על היין, אלא חובת הקידוש מדאורייתא. מה קורה קודם הקידוש? אומר הרמב״ם, בהלכה ה' פרק כ"ט, אסור לאדם לאכול ולשתות יין משקידש היום עד שיקדש. חובת הקידוש היא מתירה לאדם לאכול ולשתות. אומר אחרי זה בהלכה י' ואסור לו לאדם שיתום כלום קודם שיקדש, וגם קידוש זה לא יהיה אלא במקום סעודה. שני צרכים. דבר ראשון, קודם יש חובת קידוש כדי שאדם יוכל לבוא ולטעום. כמו שראינו, היין באמת מתחבר לשאלת האכילה והשתייה של האדם, כמו שהזכרנו קודם בדברי אחים. ולכן הקידוש הזה דווקא נכון שיהיה במקום סעודה, נרחיב על זה בעזרת השם בשבוע הבא, על קידוש במקום סעודה. אומר רייבד, ואין כלום שכבר נתקדש היום בכניסתו על היין קודם שיתום, ואילו בא לקדש ביום על הפת, מי לא מקדש ותחשב המוציא במקום בלכד היין ויוכל, וכשדרשו אין לי אלא בלילה, ביום מניין אסמכת את עיקר קידושה בלילה. ולכן נראה באמת מדברי הרייבד, שעיקר הדיון של אין לטעום לפני, עניינו מוסף על הלילה, שאז עיקר העניין של הקידוש, ואז הקידוש הוא ודאי מדאורייתא, ושם הסמכנו את שאלת היין. פוסק השולחן ערוך ברשע עם א' סעיף ד', אסור לטעום כלום קודם שיקדש, אפילו מים. ואם התחיל, ואפילו התחיל מבעוד יום, צריך להפסיק שפורס מפה ומקדש. זה דין פורס מפה ומקדש, עסקנו בו קצת בשאלת פורים שיצא השנה, פורים משולש, פורס מפה ומקדש הייתה אחת מהדרכים לקיים את סעודת פורים, לא נרחיב בו הרבה עכשיו, אבל גם כאשר האדם נמצא בסעודה וקידש היום, הוא צריך להפסיק ולקדש. אין יותר לבוא ולאכול עד שיעשה קידוש. ואם היו שותים יין תחילה, אינו אומר אלא קידוש בלבד, לא מברך בורא פרי הגפן, אלא רק את הנוסח של הקידוש, בלא ברכת היין.
המגן אברהם כותב, ומכל מקום נראה לי דעים מצפים שיביאו, אם מצפה שיביאו לו, ימתין עד חצות לילה. אדם שואל לו, יין, עד כמה צריך להתאמץ כדי לעשות את הקידוש על היין? עד חצות לילה. אבל בקידוש היום אין צריך. זה הדבר הנכון דווקא בקידוש הלילה, שצריך לבוא ולחכות כדי שיביאו לו יין, אבל בקידוש היום לא באמת צריך. כיצד מקיימים את הקידוש? מיושב ומאומן. אומר הכל פה, נהגו לומר הבדלות בנגינות במוצאי שבת, משל למלך שמלווין אותו העם בשמחה בשירים, וכך ישראל מלווין את שבת קלטה, מלכתה בשמחה ובשירים, ועל כן נכון להבדיל מאומן לכבוד המלך שאנו מלווין אותו. וקידוש נמי, כמו שהוא אנו יוצאים לקראת המלך, היה לנו לאומרו מאומן מזה הטעם. לכאורה בפשטות, קידוש צריך להגיד מאומן, אבל מסייג הכל בו, אך לפי שאין קידוש, אלא במקום סעודה צריך לשב, יש פה שני דינים שמתערבבים יחד. הוא אומר, תכף נראה שיש סברות נוספות, אבל לפי שיטתו של הכל בו, עיקר הקידוש צריך לעשות מאומן, הרי האדם מקדש את השבת שמגיע, צריך לעשות את בצורה מכובדת כמלך שמגיע, לכן הוא עומד. אבל יש לי בעיה, והבעיה שייכת להלכות ברכות. להלכות ברכות כדי להוציא ידי חובה, אני צריך שכולם ישבו מסביב. כי כשאנחנו יושבים מסביב לשולחן אחד, ממילא אני יכול לפתור את מי שיושב איתי יחד. כאשר אנשים עומדים, אין היכרות לזה שהם אוכלים יחד, ולכן לכאורה האדם לא מוציא ידי חובה. לכן מעיקר הדין נראה מדבריו שצריך להגיד את הקידוש מאומד, אך בגלל שהקידוש מחובר לשאלת בורא פרי הגפן, למה יש יושבים בקידוש? האור זרוע, בחלק ב' סימן כך, אומר ויחולו בכל רם בעמידה, הטעם שאומר בעמידה, זה עדות לקדוש ברוך הוא, שהיום שבת ממלכתו, וקיים עליהם דעדים בעמידה, סברה אחרת שלא הליכה בפני מלך, אלא העמידה בקידוש נובעת מזה שהאדם העיד עדות, ולכן בויחולו צריך לעמוד, זה באמת יוצר איזשהו פתח מאוד משמעותי, בויחולו לעמוד, אבל בבורא פרי הגפן, זה המנהג שיוצא, הוא יוצא מתוך דברי האור זרוע, העמידה היא דווקא בויחולו, ובורא פרי הגפן יושבים, כדי להרוויח גם וגם, להרוויח את העמידה כדין עדות, ולהרוויח את זה שאדם יכול להוציא ידי חובה בזה שהוא ישתה את היין, והבאים אחריו גם ילכו וישתו, בלי לברך בורא פרי הגפן, על ידי זה שהם יושבים מסביב לשולחן אחד. ולכן באמת זה המנהג, נהגו, כך נהגנו גם בישיבה. מה? לא. זה לא מוציא את זה חובה? לא. הישיבה משותפת, אבל זה בדיני ברכות. בסדר? בדיני ברכות, במתי יוצאים ידי חובה, שולחן הוא זה שמחבר ביניהם, זה שהם הולכים עכשיו. אז זה באמת נכנס גם לשיטות שמצטט אותם הרב עובדיה, כמו שאנחנו רואים. הרב עובדיה חלק ד' סימן כ"ו, ולכן נהגנו לעמוד בקידוש של שבת ויום טוב, על פי דברי הארי, שצריך לומר הקידוש מאומן, ואין בשוט לבושי מרדכי מדור התניין, שכתב שאף על פי שחכמי הקבלה סוברים שיש לקדש מאומן, הוא נוהג לומר ויחולו מאומן, ואחר כך מנהגו לישב ולברך בורא פרי הגפן, וברכת הקידוש עד הסוף, וזהו, משום שרוצה להוציא ידי את בני ביתו השומעים, גם ברכת בורא פרי הגפן שכולם תואמים, וכן נהגו גדולי הדור. אבל בפשטות, שהוא אומר תחילת הדברים, נראה ש... וכך גם מנהג מקובל בעם ישראל, שהקידוש... אפשר להגיד גם את כל הקידוש מאומן, וכך נהגו כשיטת המקובלים, וגם בורא פרי הגפן, גם ליד שולחנות נוספים, ולהוציא אותם מדי חובה. אבל נראה שהדרך המקובלת ביותר היא להחזיק אולי משני הצדדים. מה שמצטט הרב עובדיה, מה שהזכרנו קודם, שהוא המנהג שאת ויחולו אומרים בעמידה, ואת בורא פרי הגפן אומרים לישיבה. כי הם מוסבים לאותו מקום, זה לא שאלה של... בדיוק, אנחנו יושבים עכשיו בסעודה משותפת, בסדר, אין פה מניין שולחנות, או דווקא שולחן הזה ספציפי, אלא הישיבה המשותפת שלנו, היא העדות שאנחנו הולכים עכשיו לבוא ולאכול. אם נשלים את הדברים, קידוש היום, איך מקיימים אותו? בישיבה, כי מה העיקר קידוש היום? רק בורא פרי הגפן, אין בו לא את דין העדות ולא את היציאה בפני המלך. ולכן, קידוש הלילה, אז ראינו את השיטות השונות, או לעמוד בכולו, או לעמוד בחלקו, ואז לשבת, ודאי שאם אפשר לשבת יש מקום גם לשבת לשיטה הזאת של לשבת כל הקידוש, כי עיקר הקידוש כמו שראינו הוא דרך היין ועל יין מברכים בישיבה, וקידוש היום נעשה בישיבה כי פשוט זה כדי להוציא ידי חובה.
שיהיה פה באמת איזשהו הקשר, הדבר הזה נדון בו שניגע בשאלת הקידושים. רגע, אז מה עושים הקידושים בבתי כנסת? או בכל מיני כאלה מקומות, כולם עומדים גם לשאלת האכילה, גם לשאלת להוציא ידי חובה, איך זה בא לידי ביטוי, אז ניגע בזה גם שאלת קידוש במקום סעודה, יש כמה שאלות שנדון בהן בעזרת השם בשבוע הבא. אם אנחנו יכולים לאסוף את הדברים, ראינו שתנועת הקידוש באמת מייצרת את המקום שהאדם יוצא אל ריבונו של עולם. האדם מקבל את השבת, האדם מקדש את השבת, והיא לאו דווקא שייכת לקדושת היום שחלה מצד עצמה, אלא לעשייה של האדם. ולכן קידוש יכול להיעשות קודם כניסת השבת, קודם צאת הכוכבים, ולכן קידוש נעשה על היין, שזה דרך שבו האדם שמח, ולכן קידוש גם האדם צריך לא לאכול ולא לשתות קודם קידוש, אנשים הרבה פעמים חווים את זה כאיזשהו עונש, רגע, אני עכשיו באיזשהו איסור מסוים, האיסור הזה הוא כדי שהאדם יבוא ויקדש את השבת, כדי שפעולת הקידוש של השבת יעשה על ידינו, על ידי יין, על פי השיטות השונות, או שזה קיום המצווה דרבנן למצווה דאורייתא, או שזה מצווה דאורייתא שעומדת מצד עצמה, והיא חיבור בין הקידוש הזה לבין הקידוש הזה, והיא הדרך שבה אנחנו מקדשים ומכניסים את השבת. שיהיו חיים יפים.